שלום, אס בשמונה ובשמונה נדבר, היום אנחנו נמצאים סרטון חדש! וזה הולך להיות סרטון כדורגל. סיווי? סרטון כדורגל. מה? אה, נכון, זה כדורגל. הנה השערים, אתם רואים את הקפקף הזה? עד לקפקף הזה. זה לא קפקף. זה קפקף. אוקיי, לא משנה. עכשיו חבר שלי מאחר ואני לא יודע מתי הוא יעבור פשוט. שמעתי אותו אבל אני לא יודע איפה הוא. קוקוריקו! מה? רגע, איפה זה? אני איפה זה? אני... רגע, אני מחפש. קוקוריקו! מה? איפה הוא? קוקוריקו! איפה הוא? קוקוריקו! סיווי! אוקיי, אנחנו הולכים להתחיל עם... נתחיל בשיר מעולה! אוקיי, תפעיל. אנחנו עושים עם השיר הזה מוקדש לדניאל שהגיע מלונדון אבל הוא בישראל. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לעשות עם המכניס. איתו, אתה בוא? עושים עם המכניס. אוקיי, אתה מוכן? אני מרים. אני מרים. גליץ', להתפלס. אוקיי, תודה שראיתם את
נעשה חלק 2 אם תשימו לייק וסאב. בסדר?